כל אנשי היכל שלמה ומכללת הרצוג שמארחים אותנו, דוד גורדון ועמי פייקובסקי, תודה על הכיבוד, יהודה ודיני גרובייס על השידור החי, אנחנו משודרים כעת בשידור חי, מגיע להם בהחלט, ואני יודעת על כמה שבהחלט רואים אותנו עכשיו במסך מפוצל בכל מיני מקומות בעולם, אז אתם מוזמנים לעדכן אותנו מה היה יותר מעניין, איפה הגברתם. אמרו לנו לכתוב במודעה פרשת מטות מסעי אנגליה קרואטיה, אז לא עשינו את זה, ועד כאן הידע שלי, זה סתם בדיחות שסיפרו לי השבוע, כן? אני לא באמת בעניינים. כמה בקשות. השיעור מוקדש לעילוי נשמתה של חנה בת דולי, אתמול היה יום ה-30, בעלה וביתה רבקה כאן איתנו, ואנחנו בהחלט איתכם ומקדישים את השיעור לעילוי נשמתה. הזכירו לי השבוע, היום, יום הזיכרון לאלעד, חיה ויוסי סולומון מהיישוב נווה צוף, שנה לפיגוע שם בליל שבת, זה היה בליל שבת של פרשת מטות מסעי, השיעור כמובן מוקדש גם לעילוי נשמתם. ובנוסף אני מבקשת להקדיש את השיעור לעילוי נשמתו של הרב שלמה בן הרב יצחק, אתם לא מכירים אותו בשם הזה, קוראים לו רשי, רבי שלמה יצחקי, זה רבי שלמה בן רבי יצחק. רשי נפטר היום לפני 913 שנים, ואי אפשר לדמיין לא רק את השיעור הזה, אלא את העולם היהודי, בלי תרומתו האדירה. יכולתי להגיד לכם שבאופן מיוחד אנחנו נצטט את רשי, אבל באמת נצטט אותו כמו בכל שבוע, אבל הערב זה גם באמת לעילוי נשמתו. להבדיל, אמיר פנה אליי אחר הצהריים, ביקש להקדיש את השיעור לרפואת רעייתו, מעיין בת חנה, אנחנו מאחלים רפואה שלמה. ועוד להבדיל, יש לנו פה כמה עדכונים. אנחנו תמיד מספרים לכם על כל מיני שפות חדשות ואקזוטיות שהחלק היומי או קטעים מתוך השיעור וקטעים על הפרשה מתורגמים עכשיו לעוד שפות, אז החל מהשבוע בהחלט אפשר לפנות אליי, או אנחנו מראים פה את הטלפון בדרך כלל בסוף השיעור איך להתחבר, יש תכנים יומיים על אקטואליה וישראל והפרשה והם מתורגמים החל מהשבוע כרגיל בעזרת מתנדבים מדהימים לערבית, שזה אני לא יודעת מי קהל היעד, אבל מי שמעוניין, וזה קהל יעד מאוד חשוב, לרוסית. זו קבוצה שנפתחה אתמול וכבר יש בה כמעט 200 משתתפים. זה מאוד מרגש, ואתם, אם זה רלוונטי לכם או למכריכם, אז בשמחה. עוד ברכות. חדווה יקרה היא נכדה שהביאה מתל אביב את סבתא שלה, רחל פישלוביץ', לחגוג כאן הערב יום הולדת. מזל טוב וברוכות הבאות. תודה, אז מרגש, נכדה וסבתא שבאות יחד לקרוא את העיר בשיעור. תודה רבה, תודה. ואנחנו רוצים לברך עוד חבורה מיוחדת, הם אפילו שלחו לי תמונה שלהם השבוע, אמילי אבאבו מארגון כנף, זה ארגון שקולט צעירים צרפתים בארץ, זה דבר מדהים. הם באים לארץ לתוכנית מסע, מכירים כמה חודשים לבדוק, לראות. יש להם אופציה, מה שנקרא אקזיט, לעשות אקזיט, בסוף התוכנית, פשוט לעשות אזרחות ישראלית בו במקום, ואז הם חוזרים הביתה רק לארוז ובאמת באים לפה. כלומר, הם כל כך התאהבו במהלך הבדיקה, זה אולי הפוך מפרשת המרגלים. הם כל כך התאהבו שתחשבו שהמרגלים היו נשארים בארץ ישראל. אז הם ממש באו, החבורה הזאת השבוע, 50 חבר'ה, קיבלו אזרחות ישראלית ביום שני בבוקר. אנחנו מברכים אותם, בהחלט מאוד מאוד משמח. וזה פרויקט מדהים, אולי צריך ככה לחטוף את כל בוגרי תגלית, לעשות להם כזה אמבוש, איזה טרמפ לחץ במקום, הם מתאזרחים. הלו, אמא, אני בסוף נשאר. חוזרים, אורזים, וכבר חוזרים לפה כישראלים. עד כאן הקדשות וברכות. פרשת השבוע, פרשות השבוע, מטות מסעי, חותמות את ספר במדבר. בעצם שני החלקים האחרונים, הפרשות האחרונות של הספר הזה, שהוא הספר. הרבה פרשנים אומרים את זה, ואני יודעת שאני אומרת את זה בכל ספר, אבל הפעם זה רציני, כי באמת לא, קראתי השבוע את ההסבר שכמה במדבר הוא הספר שלנו. בראשית, בריאת העולם, האבות והאימהות, שמות, יציאת מצרים, ויקרא, ספר הקדושה, הטהרה, הקורבנות, המשכן, דברים, כשמו כן הוא ספר של דברים, נאום של משה רבנו, בעזרת השם נתחיל בשבוע הבא, אבל במדבר הוא ספר על עם עם עליות ומורדות בדרך. נו, זה לא תולדותינו, זה לא ספר חיינו, במדבר חיינו, במדבריות העמים, בכל הדרכים שבהם אנחנו הולכים אל הארץ ומחוץ לה, ושוב פעם, איך מתמודדים עם קושי כזה וקושי אחר, באמת באמת פרשנים אומרים לנו להסתכל במיוחד על הספר הזה, וסופו, והיום אנחנו נעסוק בסופו, בעצם מאוד מגוון, מאוד עשיר, מי שדמיין שנצליח לעבור על הכל, דמיין. אנחנו ניקח שלושה נושאים, את ההתחלה של מטות, של פרשת מטות, את ההתחלה של מסעי,
ואת האמצע מאוד בולט שם, סיפור אחד מאוד מאוד מרכזי, ניקח מילה ממש מכל סיפור ונראה מה המסר. בפרט צריך להסתכל על הזמן ועל המקום. אומרים תמיד שאדם צריך לבדוק מה הזמן ומה המקום שהוא נמצא פה. אז הזמן הוא ערב הכניסה לארץ, המקום זה ממש ערבות מואב, הם מתבוננים על ארץ ישראל מצד ירדן, ומה שאומרים לנו כאן ועכשיו, כלומר שם ואז, אבל כאן ועכשיו, זה הוראות מאוד מאוד קריטיות לקראת הכניסה לארץ. כיוון שאנחנו בארץ, כדאי להקשיב להוראות האלה, ובכלל, שמתי לב השבוע שזו תקופה נורא מעניינת. מבחינת מעגל השנה, אנחנו בשלושת השבועות, יום שישי יהיה ראש חודש אב, תשעת הימים, תשעה באב, תקופה שבה עוסקים בלמה זזנו מפה. זזנו זה מילה עדינה. למה גלינו, יצאנו, למה עפנו מפה, מארץ ישראל. זה במעגל השנה. אבל במעגל הפרשות נותנים לנו הוראות איך להיכנס לפה. זה ממש תנועה מקבילה. איך נכנסים לארץ ולמה יוצאים ממנה. ויש קשר עמוק בין הדברים. אז אנחנו מתחילים ברשותכם שלוש מילים שילוו אותנו. והמילה הראשונה, שהיא בעצם המסר הראשון שהפרשה מדברת עליו, זה הדיבור הראשון. עצמו, נושא שחוזר הרבה לאורך ספר במדבר, כי כל ההתמודדויות של העם זה עם ציניות וחוסר אמונה, פרגון, שירה, תלונות. הדיבור פותח את פרשת מטות, משה קורא לראשי המטות, הוא אומר את הדברים האלה דווקא לנכבדים, לנשיאים, למנהיגים, וידבר משה אל ראשי המטות לבני ישראל למור, זה הדבר אשר ציווה השם. מה הוא ציווה? איש כי ידור נדר להשם או ישבה שבועה, לאסור איסר על נפשו, לא יחל דברו, יחל מלשון חולין, מלשון לחלל, ככל היוצא מפיו יעשה. ורשי קופץ ואומר, לא יחל דברו, לא יעשה דבריו חולין. המילים שאתה מוציא מהפה הן לא חול, אז מה הן כן? הן קודש. אתה צריך לקחת אחריות על מה שאתה אומר, ועוד מעט נסביר למה זה חשוב לקראת הכניסה לארץ, אבל לאורך השנים, גם בשבת הזאת, פרשנים עוצרים ומדברים המון על כוח הדיבור. נראה רק כמה דוגמאות ככה יפות, מעוררות מחשבה. ככל היוצא מפיו יעשה, אומר לנו רבי חיים ויטל, המקובל, לפי שכל היוצא מפיו של אדם יעשה רושם למעלה, אם טוב, אם רע. כל מילה שבן אדם אומר, למעלה מקבלת או לייקים או כאלה. כן? יש איזה רושם שהאדם עושה בכל מילה שהוא אומר. יותר מזה, ככל שאדם יותר שולט בדיבור שלו, הוא בעצם יותר שולט על המציאות. הרי אם אדם באמת באמת מצליח, כן? המקובלים קוראים לזה להיות כלי לשכינה, אבל מצליח לשלוט על מה יוצא מפיו, הוא בעצם משפיע יותר על העולם. הוא נהיה אדם שהמילים שלו יותר נשמעות, שכל מילה שהוא אומר זה זהב. זה למשל הסבר מהספר שערי אהרון על הנקודה הזאת. אם אדם לא יחלל דברו, אמרנו שהפסוק זה, לא יחל דברו ככל היוצא מפיו יעשה. אם אדם לא יחלל דברו וישמור לשונו מדיבור אסור, אז כל היוצא מפיו, השם יעשה, ישמע תפילתו. כלומר, כל היוצא מפיו יעשה. אם תהיה אדם שלא מחלל, שיש ערך למילה שלך, מילה זאת מילה, הבטחה זאת הבטחה, לא סתם מלל זבל ככה, אז כל היוצא מפיו גם השם יעשה. כלומר, יש לך פה איזו שותפות. עם הקדוש ברוך הוא. אני בטוחה שאצל הרבה מכם, הפסוק שהתחלנו שם עם האסרים והחילולים והנדרים, זה כבר ידהד לנו את יום כיפור, נכון? כל נדרי. היום הכי דרמטי בלוח השנה שלנו מתחיל בהפרת הדיבורים שלנו, סימן שזה מאוד חשוב, אם ככה יום כיפור מתחיל. כשכל הנדרים, כל מה שאמרנו והתכוונו ולא התכוונו, לא קיימים. ככה נכנסים ליום כיפור. כלומר, דיבור זה דבר שיוצר מציאות, והזמן הזה, העיתוי הזה, זה גם דבר מאוד מעניין. בסדר, אפשר לדבר על הדיבור תמיד. למה אברהם אבינו, למה לא בשמות, למה לא בויקרא? למה זה חשוב עכשיו? שוב, תדמיינו אותם כבר רואים את הארץ המובטחת. למה עכשיו צריך להתחיל להסביר להם על חשיבות הדיבור? פה מגיע פרשן שכבר השם שלו מעיד על חשיבות הדיבור, השפת אמת, אחד מאדמו"רי גור, יש פסוק בספר משלי, שפת אמת תיקון לעד, אז שפת אמת הוא גם הספרים שלו הם באמת מלאים בשפת אמת, אבל אני יודעת שיש הרבה אנשים שמאוד מאוד אוהבים את הספרים של השפת אמת, ברמה האישית, לפעמים קשה, גדול עליי, אני לא מצליחה להבין, והשפה גבוהה והרעיונות גבוהים, ולכן זה כיף שבדורנו יש המון הנגשה
ליצירות הגדולות, ונתקלתי השבוע, הייתי בכנס בכל לבבך, בגני התערוכה, יש שם תמיד את הירידי ספרים האלה, וספר חדש שנקרא אל שפת האמת, שכתב הרב אייל ורד, מהשם אתם יכולים להבין שזה לא מאדמורי גור, אלא מרב צעיר שכותב כאן ועכשיו, ובספר הזה הוא לוקח קטעים של השפת אמת ומסביר אותם על הפרשות. אז משם, שם מצאתי השבוע את ההסבר היפה הבא, שוב על החשיבות של הדיבור דווקא לפני שנכנסים לארץ, תראו איזה יופי. השפת האמת אומר ככה, הרי זה לא רק שהם נכנסים לארץ ישראל, הם גם נפרדים לא רק מהמדבר, ממשה. נתן להם משה רבנו עליו השלום פרשה זו, בסוף 40 שנה, שזכו לכוח הפה בשלמות. משה עשה להם סדרת חינוך בדיבור. זה היה 40 שנה של אימון, אימון בדיבור נכון. נתן להם משה רבנו עליו השלום פרשה זו, בסוף 40 שנה שזכו לכוח הפה בשלמות, וזהו תכלית האדם. זה תכלית האדם, לתקן כוח הפה, ואז יש בידו כוח החירות להיות נושה בעת צרה. כלומר, שליטה על הדיבור נותנת לנו איזשהו חירות, והרב ורד מסביר, כן, בלשונו, וזה, בכלל זה מעניין, יש המון מנגישים כאלה בדורנו, כמו להבדיל, יש את ההנגשה למוגבלים, נכון? זה נגיש אם אתה מוגבל באיזשהו דרך, אז גם אנחנו קצת מוגבלים, חלילה, אבל צריכים הנגשה. לחבד, יש היום באמת את דוקטור יחיאל הררי, מי שמכיר, מעיין הנדלר, ניר מנוסי, הרב מנחם ברוד, מנגישים את הטקסטים. לרבי נחמן מברסלב, אתה רואה טקסטים של הרב ארז משה דורון, אתה מבין את רבי נחמן. אז גם פה אתה מבין הרבה יותר את השפת, אמת, יותר טוב. ואני אקריא לכם איך מסביר הרב אייל ורד את הסיפור הזה. פרשת מטות, פרשת הנדרים שבפרשת מטות, חושפת בפנינו את העוצמה הגדולה שהתורה מייחסת לדיבור. אם ננסה לתמצת, דיבור הוא לא רק כוח מתאר, הוא כוח יוצר. זה פלא. אדם עומד, נשבע על משהו. כל הפרשה שם מסבירה, מזהירה קצת מפני נדרים ושבועות שאדם נודר וחליל לא מקיים. אדם עומד ונודר, נשבע. והנה, נוסף על התרי"ג מצוות שקיבלנו בסיני, נוספת לו עוד מצווה, הוא מחויב בה. ואם יעבור על הנדר, יביא קורבן חטאת. כלומר, המציאות מושפעת מזה שאמרת משהו. דיבורו של האדם יוצר מציאות שגם בשמיים מסכימים איתה ונותנים לה תוקף. אדם אומר, הרי את מקודשת לי וכו'. נוצרה פה מציאות, מבחינה הלכתית. זה לא סתם מילים שנאמרו, יש פה שינוי דרמטי בעולם לפני המשפט הזה ואחריו. במשך 40 שנה, משה מתאמץ לחנך את העם שהדיבור הוא הדבר המרכזי בחיים. אסור לחלל אותו, אסור לחשוב, זה רק מילים, הבטחתי, אז מה? הדיבור הוא קדוש, הוא ביטוי של הנשמה. כמובן שצריך להיזהר מדיבור אסור ומשקרים. אבל משה מבקש, אם בואנו לארץ, שנשמור על הדיבור גם מבזבוז, גם מזלזול. שניצור תרבות דיבור יהודית שונה. בלי דיבור זול, האוויר לא צריך להיות מלא במלל מיותר ומזיק ומאמיס. פרשת נדרים נקראת תמיד, הוא מזכיר גם בימי בין המצרים. כל נושא שנאת החינם החל בדיבור, נגרר בסוף לגלות. אנחנו מחזיקים ביד כלי נשק עוצמתי שיכול לברוא עולמות ויכול להחריב אותם, וזו צוואתו של משה עם פרדתו. עכשיו מאוד מאוד ברור למה זה כל כך קריטי בכניסה לארץ. נכנסים להקים פה חברה חדשה. עוד אף פעם לא היה דבר כזה מדינה יהודית. אתם עושים ניסוי פעם ראשונה בחיים. בואו נראה מה אתם שווים. אברהם התחיל, ואז נהייתם עם, ואז ירדתם למצרים, ואז יצאתם והסתובבתם במדבר. בבקשה, תראו לנו איך זה עובד. איך בונים חברה יהודית. והשאלה הזו מלווה ומהדהדת עד היום. האם בעצם יש מודל, של דיבור? אפשר לראות את זה פה אצל השכנים שלנו. בעצם אצל כל השכנים, בואו ניקח לא רק איראן, אבל כמעט, באמת, כל המדינות סביבנו, הדיבור הוא לא חופשי, נכון? ישחטו אותך, הם יתלו אותך, אם תגיד משהו לא, אין דמוקרטיה, אין חופש ביטוי, הכל במין השתקה כזאת, אנשים מרגישים, אתה לא יכול להתבטא באופן חופשי. אוקיי, מה הקיצוניות השנייה? בוא ניסע לאמריקה, חופש ביטוי, טראמפיזם כזה, all out, דבר, בשם החופש, הכל, צהוב, פרובוקטיבי, צעקני, זול, באמת. אנחנו אומרים, רגע, לא איראן, לא אמריקה, ישראל, האם אפשר? לא בכפייה, לא באכיפה של חוק, אלא בחינוך, מתוך רצון ליצור דיבור טוב. אני לא בא לצנזר אותך והדתה ועניינים. רגע, האם אנחנו בהסכמה יכולים ליצור חברה עם דיבור אחר? זה
מה שמשה רבנו אומר לנו לעשות, שוב, לא בכוח הזרוע, מתוך רצון, מתוך איזו תחושה של ברית, של מוסר, כן? אנחנו נכנסים לארץ להקים פה משהו חדש, חברה שמתייחסת אחרת למילים. השבוע, אני אומרת את זה בצער, אני אישית נחשפתי לדוגמה שגרמה לי די, וקשה כבר להפתיע אותי בתחום הזה, ממש להפתעה לרעה, עד כמה המילים שסביבנו אלפים חסרות אפילו בסיס עובדתי מינימלי. פורסם לפני שבוע ומשהו, ואני בטוחה ששמעו על זה פה בחדשות, שטיסה של אל על מניו יורק עוקבה בשעה ורבע, בגלל שני נוסעים חרדים שסרבו שם לשבת ועשו בלגן. זה פורסם מילא בעברית, באנגלית, ראיתי בעוד אתרים, בעוד שפות, כלומר זה פורסם בכל העולם, שבמדינת ישראל שעה ורבע מעכבים טיסות, בגלל שניסו להתחשב באיזה נושא. זה פורסם בכל מקום, דיברתי על זה, כמובן דיברתי נגד זה, בעלי כתב טור שלם שהתייחס איכשהו לסוגיה. ואז קיבלנו מייל מאדם, קוראים לו קטריאל שם טוב. הוא עלה בעבר מארצות הברית, והוא היה על הטיסה הזאת. הוא כותב, אני לא מבין, אני קורא את כל התקשורת מסביב, אני הייתי על המטוס. למה אתם, איך יכול להיות שטיסה עוקבה שעה ורבע? הייתי שם, חגגתי יום נישואים 25 עם אשתי. בשש צריך לעשות בורדינג, את העלייה למטוס, מודיעים טכנית בכל המסכים, הטיסה נדחתה ל-6.45. לא קשור לשום נוסע. אנחנו מגיעים ב-6.45, מתחילים לעלות, עד שהתיישבנו במטוס, 7.25. 7.5 הטיסה כבר המריאה. באמת היו שני חרדים שעשו בלגן, חילול השם, הוא אומר, אני חרדי, אף פעם לא ראיתי חרדים שמתנהגים ככה, מאוד לא לעניין, אבל זה טופל תוך 5 דקות, והמטוס המריא. אז איך כל התקשורת העולמית מפרסמת שטיסה נדחתה 7.25? אמרתי לו, לא, שאלתי גם את בעלי, תדידיה, הוא הזוי, אנחנו הזויים, התקשורת הזוי, מה לעשות עם הדבר הזה? פניתי לדוברות אל על, תוך כמה דקות, פחות מהתקרית של החרדי, חוזרים אליי מהדוברות ואומרים, הוא צודק. מה הולך פה? הוא צודק. התקרית ערכה כך וכך דקות, הטיסה עוקבה מבחינה טכנית, טוב, אלא על עיכובים, לא יודעת, התקרית עוקבה, הטיסה התעכבה שעה ומשהו ב-JFK, שם המסלולים של ההמראה, לא קיבלנו, כן קיבלנו, המטוס התנתק מהשאר, ואז התחילה התקרית שטופלה נקודתית. מה הולך פה? כלומר, כל עובדה, עכשיו, חלילה, כתבתי על זה פוסט, וכתבתי שם שאני ממש לא רוצה שהפוסט הזה יעזור להגן על שני החבר'ה האלה, אבל אני כן רוצה שהפוסט הזה יעזור להגן על 8 מיליון איש מפני פייק ניוז, סליחה על הביטוי. האם כל עובדה עכשיו, אומרים לעיתונאים, זה פורסם בפוסט. נכון, היה שם איזה נוסע שפרסם פוסט, כך הוא הבין שהיה, אבל זה לא נכון. פורסם, ויראליות. אני גם לא מאשימה את הנושא הזה, את ההוא שכתב. העיקר העתק הדבק, העיקר לשתף, העיקר זה סיפור, זה נשמע. לא עוצרים לרגע לחשוב אם זה בכלל הגיוני. והנזק הוא בלתי, לך תתפוס כל סיני שקראת הידיעה הזאת, כן, ותתקן לו את הסיפור, נו, באמת. עכשיו, הכוח, זה עידן מבהיל, למה זה מבהיל? לא בגלל אותם שניים, ואפילו לא בגלל השם של אל על, למרות שאני חושבת שגם השם של ישראל קצת נפגע פה. זה יכול לקרות מחר לכל מי שיושב כאן. הכוח הוא, אנחנו לא מבינים את העוצמה של היכולת היום של כל אחד מכם, כולם פה עיתונאים. כולם פה מולים, כל מי שיושב פה הוא טייקון תקשורת. מספיק שתצלם מישהו בזווית מביכה או לא מביכה או בעייתית או גבולית, בלי הקשר, בלי פרשנות, תעלה את זה, הוא יכול להיות מפורסם בעולם כולו תוך פחות מ5 דקות. לך תסביר אחר כך, לך. הכוח של הדיבור, ככל שהחברה יותר מתקדמת בתחום הזה, במובן המהיר של המילה, הצוואה של משה רבנו יותר רלוונטית. כלומר, לבנות חברה שבה מתקנים, כמו שכתוב פה, תכלית האדם לתקן כוח הפה. כלומר, האתגר הזה הוא לא אתגר עבר, הוא יותר דחוף. הרבה פעמים אנחנו רואים שהאתגרים שהתורה נותנת, הם רק נהיים יותר דחופים מרגע לרגע. אז נקודה ראשונה, אמרנו, פתיחת פרשת מטות, באמת, משה מבקש מאיתנו לכונן חברה של דיבור אחר, הלוואי. מפה אנחנו ממשיכים למילה, שהיא, זה משהו נורא מעניין, יש ביטוי, אני סליחה, זה קצת ישמע כזה מייבש, מילה יחידאית. זו מילה שמופיעה פעם אחת בתנ"ך, ויש לנו מילה יחידאית השבוע. היא מופיעה אך ורק השבוע. מאז היא עוד תשמע הרבה. אולי צריך להקדיש את הפרשה למירי רגב, שרת התרבות. השבוע ככה משהו מיוחד. המילה תרבות לא מופיעה בכל התורה כולה, מופיעה עכשיו. למה? ממש לא בהקשר האוטומטי שנגיד, כן, תרבות הזה, תרבות הזה, נגד התרבות, בעד התרבות. זה מאוד מעניין איפה התורה
משתמשת במילה תרבות. שוב, ערב הכניסה, אנחנו ממש רואים, משה את היד וגבם, אנחנו רואים את הארץ, רואים מה הולך, ומשה עוצר ואומר את המילה הזו. בואו נראה למה הוא אומר אותה. בעצם, יש פה סיפור, אני הייתי קוראת לזה, סליחה, זו הגדרה קצת הזויה, אולי נשמעת, נסביר, תרבות זה סדרי עדיפויות. עכשיו נסביר מה זה אומר, למה תרבות זה סדרי עדיפויות. באים פה שני שבטים, גד וראובן, נוח להם במחנה הזה שבו ממתינים. טוב להם שם בעבר הירדן, שם איפה שהם נמצאים, מקנה טוב, אוכל טוב לבהמות, טוב להם שם, והם אומרים כך, ומקנה רב היה לבני ראובן, זה המילת המפתח פה, כל הסיפור מתחיל במילה מקנה. היה להם הרבה מקנה, לבני ראובן, לבני גד, עצום מאוד, ויראו את הארץ הזאת, את כל האזור הזה, יש להם מקום מקנה, באים למשה, ויבואו בני גד ובני ראובן, ואומרו אל משה וגם אל אלעזר הכהן, ואהרון נפטר, ואל נשיאי העדה לאמור, הארץ אשר היכה השם, לפני עדת ישראל ארץ מקנה, ולעבדיך מקנה, אם עוד לא הבנת את הרמז, מקנה מקנה, זה הולך ביחד, ויאמרו, אם מצאנו חן מעיניך, כן, זה בקשה, אנחנו מנומסים. יותן את הארץ הזאת לעבדיך לאחוזה, אל תעבירנו את הירדן. וואו, עשינו את כל הדרך הזאת, אנחנו פה עבר הירדן, אל תעבירנו את הירדן. למשה זה נוגע, אני חושבת, גם בנקודה פנימית וגם בנקודה לאומית. הוא מזדעק. כשהוא שומע, אל תעבירנו את הירדן, הוא עונה להם בצורה מאוד חריפה, מחנך אותם. קודם כל, אני חושבת ברמה האישית, זה לא כתוב בתורה, אבל זה כן כתוב במדרש. ברמה האישית, הם הולכים עוד מעט להיכנס לארץ שמשה לא זוכה, רואה אותה מנגד, הופך לסמל, להחמצה. המדרש אומר לנו, בשעה שנכנס משה לנחלת בני ראובן ובני גד, שמח ואמר, דומה אני שהתיר לי נדרי. התחיל שופך תחנונים לפני המקום. משה נרגש, כי הוא אומר, אם הביאו אותי לפה לכניסה, אולי אני אזכה. והם בנקודה הזאת באים ואומרים, יאללה, טוב פה, אל תעבירנו את הירדן. ברור שיש פה איזו סתירה אישית שהוא מרגיש איתה מזועזע. אבל בפסוקים עצמם, זה לא הסיפור. כשהוא עונה להם מילולית, הוא עונה להם דרך חטא המרגלים. הוא אומר לו, אז לא הבנתם כלום. 40 שנה אנחנו פה מסתובבים בגלל אותו חטא, ועכשיו אני רואה שהוא לא תוקן. הוא מתחיל להגיד להם, ככה רצו אבותיכם, כשאני שלחתי אותם, כה עשו אבותיכם, ושולחי אותם מקדש ברנע לראות את הארץ, יש לו ממש איזה הבזקים, דז'וו, פלשבקים מחטא המרגלים. הם הלכו אז, הם הסתובבו נחל אשכול, ויראו את הארץ, ויניעו את הלב בני ישראל לבלטיבו אל הארץ אשר נתן להם השם. מי יודע אם גם אתם עכשיו לא תניעו את לב בני ישראל, לא תשכנעו את כולם, לא להמשיך בדרך. והוא ממש נוזף בהם, אמרנו את המילה סדרי עדיפויות. האם אתה רואה ערך בכניסה לארץ או לא? האם אתה שותף עם כל בני ישראל? יש לנו איזה, קיבלנו מסר, עם וארץ ותורה, או שאתה מחריג את עצמך מהסיפור. זה סדר עדיפויות ראשון, כן? ארץ, חול, משימה לאומית שיצאנו אליה, בסוף אנחנו לא, זה שיקול ראשון של סדרי עדיפויות. ואז הם משתכנעים, הם אומרים למשה, אנחנו ניכנס עם כולכם ונחזור. כלומר, הוא גם מתרצה, הוא אומר, טוב, אנחנו נרחיב, לא ברור אם זה הרחבה של הגבולות, האם זה נחשב ארץ ישראל או לא, ייתנו להם לגור שם, אבל לפחות בואו איתנו עד ירושלים, עד כיבוש הארץ וכו'. ואז שוב מופיע אותו נקודה של סדרי עדיפויות. עוד הפעם אותו דבר. הם אומרים לו, בסדר, אנחנו מצטרפים. אבל מה נעשה? בינתיים נשאיר פה את הרכוש והילדים. והגשו אליו ויאמרו, גדרות צון נבנה למקננו פה וערים לטפנו, ואנחנו נחלץ חושים לפני בני ישראל עד אשר הם הביאונום אל מקומם. מה נחלץ חושים? אנחנו איתכם, כולנו יחד, ערבות הדדית. אבל פה אנחנו רק משאירים את הצון והילדים. שוב משה, נדהם. עוד פעם זה עניין, כבר תיקנתם חטא אחד, אבל עכשיו נחשף עוד רובד פנימי בנפש שלכם. וזה שוב סדר עדיפויות מקולקל. קודם כל תבנו גדרות צון למקנה, ורק אחר כך תבנו את הערים לילדים. זה לא סתם סדר כרונולוגי. זה סדר עדיפויות, והוא שוב נוזף בהם, ומתקן אותם בתוך המשפטים שלו. אם תעשו את הדבר הזה, אם תחלצו לפני השם למלחמה, זה בסדר. ונכבשה הארץ לפני השם. ואחר תשובו, והייתם נקיים מהשם ומישראל, והייתה הארץ הזאת לכם לאחוזה לפני השם. קודם כל, המילה השם חוזרת פה הרבה, תדעו קצת מי הבוס, מי מנהל את העניינים, הוא רומז להם. אבל, עם כל הכבוד, בנו לכם ערים לטפכם וגדרות לצונכם, והיוצא מפיכם תעשו. פה הוא זורק אותנו לכן, כל היוצא מפיו תעשה. אז תעמדו במה שאמרתם, הרגע למדנו על חשיבות הדיבור. אם נציג את זה, רק נעשה לנו סדר בראש. זה מה שהם אומרים, גדרות, צון, נבנה למקננו פה וערים לטפנו,
משה עונה להם, בנו לכם ערים לטפכם וגדרות לצונכם. זה לא הבדל סמנטי, זה לא טעות, זה לא במקרה, זה העיקר בחיים. עד כדי כך שרשי, רשי שלנו, בא ואומר לנו ככה, רגע, רגע, אני לא רוצה לעשות ספוילר עם מילה תרבות. רשי אומר ככה, משה אומר להם, עשו העיקר עיקר והתפל תפל. זאת אולי משימת חיינו, מה שרשי מגדיר לנו. לעשות את העיקר עיקר ואת התפל תפל. עד היום, דילמה מספר אחת בחיים של כולם. כמה להשקיע בחוץ בקריירה וכמה פנימה. אם זה בשלב הדייטים, ואם זה בשלב בניית המשפחה והזוגיות, ואם זה בשלב חינוך הילדים, ואם זה בשלב של טיפול בהורים מבוגרים, כל מיני שאלות שיש לנו. כמה משפחה, כמה ביזנס, כמה כסף, כמה... השבוע יצא לי לעשות, זה מאוד מאוד נדיר, פאזל על השטיח עם יהודית, זה באמת נדיר, לא, כמעט לא קורה. אני לא מהאימהות האלה. אתה עושה פאזל על השטיח, זה כאילו הפעולה הכי לא... כשאתה עושה עם ילד שיעורי בית, עושה איתו איזה פעילות, עושה איזה, אתה אומר, טוב, פיתחתי לה את כישרונות, היכולות המוטוריקה, היכולות הזה, היא עשתה את זה גם יותר טוב ממני, אני מאוד גרועה בפאזל, אם לא עשיתי מגיל 3, אבל אין ערך לפאזל על השטיח מול פוסט מבריק, מול עוד שעה בעבודה, מול עוד איזה, כלומר, הפער הזה בין גדרות צון לבין טפנו, זה בעצם אומר בין החיצוניות לפנימיות, בין הרווח הכספי לרווח הנפשי. עד היום זאת השאלה, ועל הדילמות האלה, סדרי עדיפויות, אומר משה את המשפט המכונן, והנה קמתם תחת אבותיכם תרבות אנשים חטאים לספוט עוד על חרון אף השם אל ישראל. תרבות רבותיי, זה איפה אתה גר? או איפה הלב שלך, ישראל? אנחנו רואים שהם אחר כך חוזרים לחול, אבל הלב בישראל, איפה אתה, איפה הלב שלך, ליבי, איפה, לאן אתה נוטה, איפה ירושלים בחיים שלך? ותרבות זה איפה הפנימיות מול החיצוניות בחיים שלך, סדרי עדיפויות. זה הגדרה מעניינת של תרבות, לפני מה אתה צורך וגולש וצופה וקורא וכולי, כאילו תרבות במובן של מה סדר העדיפויות, מה סולם הערכים שלך. ואני שוב מצטערת לקלקל את הפרשה היפהפייה עם סיפור שנחשף השבוע. השבוע אין גבול בתחום ההדתה, אין גבול, המציאות עולה על כל תרלול. והשבוע רשת ארומה, שיש לה הרבה סניפים, הודיע שסניף אחד, קוראים לו ארומה פתח תקווה, אם המושבות, הנה, פרסמה את ההודעה הפשוטה הבאה. לקוחות יקרים, הסניף הופך להיות כשר, אי לכך, לא נהיה פתוחים בימי שבת, החל מ-14 ליולי, זה שבת הקרובה, נשמח לשרת אתכם בשאר ימות השבוע כרגיל. הפוסט הזה גרם לג'יהד, ג'יהד הדתה של גולשים, נגד מנהל הסניף ספציפית. זה התחיל במחרים אתכם בכל ששת ימי השבוע, קונה מכונת קפה, מי צריך אתכם, אם אתם, גם אתם חשוכים, הדתה, נכנעתם, נפסיק להגיע, ישראל הופכת לאיראן, ממש אנשים עם פרצוף, אפשר להיכנס ולראות תגובות של אנשים אמיתיים עם שם ופרצוף, היום הכל גלוי, עם תמונות של ילדים חמודים בחופש הגדול, כן? ישראלים מן השורה. ואז התחיל גל תגובות הפוך, כי זה הכל, כמובן זה מאורגן, הדברים האלה, זה לא ספונטני, אף אחד לא נכנס לעמוד הנידח של ארומה, אם המושבות בפתח תקווה, אבל אומרים כל מיני פורומים, אנטי, כנסו, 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 כנסו במנהל, כנסו באלה שנכנסו במנהל, אז נכנסו, אחר כך אפשר לראות לפי שעות, אוהבי השבת הגיעו, כל הכבוד, קפה ארומה, נבוא מראשון לציון, נבוא מאילת, נבוא מקריית שמונה, נבוא לחזה, נבוא מפתח תקווה. אנחנו שונאים את קפה ארומה, נבוא לשתות, אני לא שותה קפה, אני אקנה הפוך, הכל. אנחנו באים לחזק אתכם, נהדר. ואז מגיעה התקשורת, זה סיפור, כבר ראינו שיש פה סיפור מורכב, לפחות שני צדדים לסיפור, מגיעה התקשורת. אני עשיתי על זה תחקיר השבוע, הלכתי, שימו לב לציטוטים, אתר מלאבס, כן, זה השם העתיק של פתח תקווה, סניף ארומה באם המושבות ייסגר בשבתות, זו הכותרת, תושבים בשכונה הביעו אכזבה מהמהלך. וואלה, מי זה תושבים בשכונה? בוא אני אביא לך אחרים, חמישה. עם כמה שכונה, עשית סקר בין כל תושבי השכונה? לא, תושבים בשכונה הגיעו, הביאו אכזבה מהמהלך. בתוך הידיעה נמסר, קובי אייזן, זכיין ארומה באם המושבות, מסר בתגובה. הוא צריך למסור תגובה, פה יש תיק 1000, תיק 2000 ותיק ארומה, אתה חייב להגיב על השערוריה החדשה. שימו לב לתגובה המרגשת שקובי אייזן מסר לאתר המקומי. אני רוצה יום חופש בשבוע להיות עם המשפחה.
אין פה שיקול כלכלי או עניין של כשרות. אני 12 שנה עובד בימי שבת, אני רוצה חופש. תמיד הייתי סגור בשישי בערב, עכשיו אני סוגר בשבת, ככה שאין סיבה שגם לא תהיה לי תעודה. אנשים לא מבינים מה זה להיות עצמאי בתחום המזון. זו עבודה תובענית, מגיע לי חופש כמו כל אדם במשק. קובי המסכן, איזה תגובה אומללה. כלומר, הוא רוצה לנוח בשבת, עכשיו גם לא נותנים לו לנוח ביום חול, משגעים אותו כי הוא רוצה לנוח בשבת, ובמקור אחר שמעתי שמצטטים אותו, זה בכלל לא קשור לשבת, אני רק רוצה לנוח, כאילו, זה לא קשור לשבת, אני רק רוצה לנוח. בקיצור, זה אתר אחד, אתר נוסף, MyNet, זה אתר המקומי של YNET, הכותרת הראשית, הלקוחות מופתעים, סניף ארומה ייסגר בשבתות, בתוך הידיעה מסופר, שערה, סניף ארומה ייסגר בשבתות, מדובר בסניף שנמצא בסמוך לגנים הירוקים, שמגיעים אל הורים וילדים רבים בשבתות ובימי שישי בערב. הרגע קראנו שקובי היה סגור בשישי בערב מאז ומתמיד, אבל אנחנו כבר לא מופתעים. כאן מגיע ראיון עם קובי. לא נגענו, אני מקריאה לכם, אפילו צילמתי לכם, חלק מהדברים, כי אתם לא תאמינו שמה שאני מקריאה לכם עכשיו, זה לא קטע סטירי, זה ראיון עיתונאי. הראיון הולך ככה. כדי להבין באמת מה הסיבה לסגירת הסניף, שוחחנו עם קובי אייזן, בן 42, זכיין סניף ארומה אם המושבות מזה 12 שנים. שאלה, אז למה אתם הופכים להיות כשרים? די, אחרי 12 שנה אין לי כוח לעבוד בימי שבת, לסדר. תן לי להיות עם המשפחה והילדים בשבת, די, 12 שנה אני פה. אחרי כזה מונולוג מזעזע, מה צריכה להיות השאלה הבאה? ספר לנו על זה. מה היה הרגע הכי קשה, הפסדת עם הולדת של הילדה, הפסדת סוף שבוע עם אשתך בצפון, מה? לא. אני נותנת לכם פה עכשיו טיפ, אם אתם רוצים להגיד משהו ולשמע זה, תגידו שברשתות אומרים, כי ברשתות אומרים הכל. אז השאלה הבאה, יש הרבה ביקורות ברשתות החברתיות, ברור. אני, וקובי עונה, אני דיברתי עם לקוחות קבועים, אני מכיר את העסק שלי יותר טוב מאחרים, השכונה הזאת היא חלק ממני, למרות שאני מרמת השרון, אני בניתי את הסניף הזה בשתי ידיים, אבל אין מצב שאני ממשיך ככה בשבתות. הבן אדם קורס, קצת אמפתיה. לא, הכתב ממשיך וחוקר. זה לא קשור לדת? זה לא קשור לדת? אני חילוני לגמרי, ואני לא שומר שבת. אין פה עניין דתי. חלילה, כן? ממש ממש לא. אני גם אף פעם לא פתחתי בשישי בערב. אין פה לחץ של גורמים דתיים בעיר. זה לא קשור ללחץ של רבנות. את עניין הכשרות אני עדיין צריך לסדר. פשוט רוצה יום מנוחה בשבוע. נקודה. בשלב הזה, אנחנו לא נרפה מקובי, כן? ובואו ננסה את אלמנט, כאילו עם כל הכבוד, הבן אדם קורס, נפשית, משפחתית, הוא מבקש מנוחה, הוא מבקש קצת תרפיה בחיים שלו. אבל אנחנו נציג מולו ערך חשוב אחר. לא תפסיד לקוחות? יש תנועה בשבת, אבל כסף זה לא הכל. בן אדם צריך חופש. אני מתאר לעצמי שגם אתה, 7 ימים בשבוע, אם היית עובד, היית צריך מנוחה. רבותיי, קובי, אתה באמת, עברנו את גזרות אנטיוכוס, אתה תעבור גם את זה. אני רוצה להגיד לך, שיש לי רק באמת כל הכבוד, ברגע שיש לך תעודת כשרות, אני אישית אשתדל לקפוץ ולחזק, אם יהיה מקום, נראה לי יהיה תורים של... אבל אני רוצה להגיד לך שאתה צריך להיזהר, כי יכול להיות שכתבים הנמרצים יבואו מחוץ לבית שלך ביום שישי הקרוב ברמת השרון, יקשיבו מהחלון, ויכול להיות שמשמעו אותך עושה קידוש, ואז הלך עליך, פשוט כל הסיפור כיסוי הלך עליך. רבותיי, סדרי עדיפויות זה תרבות. זה תרבות. לצערנו, משה רבנו עומד ואומר לנו בפרשה, שימו את הפנים לפני החוץ, ופה קמפיין תקשורתי מתעלל בקובי המסכן ואומר לו, לא קובי, שים את החוץ לפני הפנים, איך אתה מעז לדרוש יום מנוחה, רחמנה ליצלן אם הוא ידעתי, מה היה קורה בכלל? עכשיו, אני גם עיתונאית, תקשורת מחליטה מאיזה זווית לספר את הסיפור. עכשיו אני אתן לכם 5 זוויות אחרות לספר את זה. אני לא נטפלת פה לסיפור קטן. ככה מחנכים אותנו במיליארד אייטמים שונים. דוגמה, קובי לידו, אני בטוחה שיש פיצוצייה של בן אדם, נקרא לו חיים. בוא נלך לראיין את חיים, וחיים יגיד, קובי נתת לי אומץ. וואלה, גם לי מתחשק. ואז נראיין את סימה, יש לה חנות עוגיות. גם היא לא רוצה למכור יותר ביום שישי ב-2 בלילה, היא גם חושבת. אולי יש פה מהלך. אולי בכלל אפשר לעשות קמפיין מיטו, יש לי, זה, כל סוחר יספר איך קשה לו והוא מתמוטט והוא רוצה. אולי נראיין את הילדים של קובי, מה אתם אומרים? אבא חוזר הביתה, לא מרגש? אולי את המלצרים של קובי שסוף סוף
אחרי 5 שנים, סבתא, אני באה לקידוש, 5 שנים אני תוכן פה משמרות כדי לממן את התואר, זהו, לא עובדים יותר לשבתות. אולי נראה באמת תושבים בשכונה, בעד ונגד. אולי אנשים בשכונה שקוראים את זה וקנו אצל קובי קפה בשבת בבוקר, מאוד אומרים לו, תשמע, לא ידענו, לא חשבנו על הזווית הזאת, ריגשת. נכין קפה בבית. יש 1,000 זוויות, אפשר לראיין את המכונת קפה שרוצה לנוח אחרי כל השנים. 1,000 זוויות. התקשורת בוחרת איך לחנך אותנו ולאיזה סדר עדיפויות לחנך אותנו, וזה הרבה יותר מאיזה קפה ארומה קטן בבית החתיק. ולכן משה רבנו אומר, כשאתם נכנסים לארץ, דווקא בנקודה הזו, מה תהיה התרבות שלכם? מה יהיה סולם הערכים הפומבי, הציבורי וגם התקשורתי? מכאן אנחנו עוברים באמת לנקודה השלישית, שהיא קצת אחרת. דיבור זה כמובן חשוב, תרבות זה כמובן חשוב, אבל הנקודה השלישית עוסקת, הייתי קוראת לזה באיזה תודעה שמשה רבנו רוצה להנחיל לנו. בעצם אומר, אתם נכנסים ואתם התרגלתם ללכת, נכון? 40 שנה, ופתאום אתם נהיים נורא מקובעים במקום אחד, וזה פחד, זה שינוי ב... כאילו באופי שלנו, תחשבו, דור אחרי דור מתרגלים, לקום בבוקר, הולכים, חונים, משכן, משה, אהרון, שחלילה לא תהפכו לעם אחר, שלא תאבדו את תודעת המסע. וכאן משה משתף אותנו, זו המילה השלישית, שפותחת כמובן את פרשת מסעי, והוא משתף אותנו בחשיבות של, הייתי קוראת לזה תודעה של מסע, תודעה של תנודתיות, של יצירתיות, לא להפסיק לזוז, גם כשאתה כבר מקובע בארץ ישראל. הוא אומר ככה, אלה מסעי בני ישראל, אשר יצאו מארץ מצרים לצבעותם ביד משה ואהרון, ויכתוב משה את מוצאיהם למסעיהם על פי השם, ואלה מסעיהם למוצאיהם. יש לנו פה מסע ומוצא, ומשה כותב, שוב, מאוד, הפרשה כאילו מתנגנת, זה כמו איזה שיר כזה, או מילים מנחות ומהדהדות, נורא נורא ברור שהוא משאיר לנו איזו תודעה של מסע. ואז מתחיל פירוט, לא נפרט אותו כאן, אבל ממש כתוב, ויסעו מזה ויחנו מזה, רמסס, סוכות, איתם, פי אחרות, בעל צפון, מגדול, טק, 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 סך הכל 42 נקודות, תראו איזה יופי, ממש אתר, אני לא יודעת מי אחראי, קוראים לזה אמת הארץ לאתר הזה, הוא כאילו לוקח מפות תל-אביין ושם עליהם את הנקודות. תראו איזה מקסים, זה 42 המסעות, הנקודות, התחלנו מ-0 שם, 0 היא כאילו הכי שמאלית, ואז זה הכי לא ווייז, זה לא יעיל, יש תכליות לכל הפיתולים האלה, הולכים ויורדים ועולים ושוב פעם ושוב פעם ושוב פעם, ואנחנו עכשיו ב-42 שהיא הכי קיצונית ימינה שם, מסתכלים מצד ירדן, לעבר ישראל, לעבר כאילו ירושלים. עכשיו, בעצם משה מסתכל איתם אחורה, קודם כל, כי תמיד בכל שלב, שאתה עובר שלב, יש כל כך הרבה אנשים בתקופה הזאת בשנה, עוברים דירה, גמרו תואר, מתחילים שירות, מסיימים, דירות שכורות, זה כאילו התקופה הזאת שהכל, כן, חתונות עוד מעט, כלומר, תקופה של הרבה מעברים, אז משה אומר לנו, כל שנה בדיוק כאן, אגב, זה זווית מעניינת, זה הזווית שממנה הם ראו את הארץ. אתם רואים פה ערבות מואב, זה 42, זה הנקודה האחרונה, והם מתבוננים על ירושלים. כל מי שבמונדיאל עכשיו גם צריך להסתכל עלינו ולא זה, הם מתבוננים על ירושלים מהזווית הזאת. ממש רואים ככה את מירדן את ישראל מכאן. ומשה אומר לנו, דווקא כאן קודם כל להסתכל אחורה. זה הזמן. לא לרוץ, לא לשעות קדימה. משל למלך, זה מה שצריך להיות כתוב, משל למלך שהיה בנו חולה, ככה רש"י מפרש את כל הפירוט הזה של כל הנקודות, והוליכו למקום רחוק לרפאותו, כיוון שהיו חוזרים, התחיל אביו, המלך מספר לילד, התחיל אביו, מונה כל המסעות, אמר לו, כאן ישנו, כאן הוקרנו, כאן חששת את ראשך. זה מעניין שהאבא עושה את זה ולא הילד, כי הילד כנראה עוד לא מבין, אנחנו התינוק לא מספיק מבין, כן? ילדים לא מבינים לפעמים מה אתה עושה בשבילם ואיפה הם עברו ואיך השם גלגל להם את החיים ואת כל המסעות. אז האבא מסביר, אנחנו התינוק בהקשר הזה, והשם, או משה רבנו, אומר לנו, תראה כל מה שעברת, צריך להודות על העבר ולקבל פרופורציו, לקבל פרספקטיבה, זה באמת היה הרבה חסד, ועברנו איזה סדנת הישרדות וגיבוש ככה וכו'. אבל עכשיו נכנסים פנימה, ופה משה אומר, זה לא רק העבר, זה גם העתיד. מעשה אבות סימן לבנים. כלומר, תיקחו את כל מה שעברתם,
ואל תהיו, אנחנו מכירים את הפסוק, וישמן ישורון ויבעד, אל תהיו כזה מקובעים במקום. זהו, הגענו אל המנוחה והנחלה, נגמר. לא צריך יותר להמשיך להתאמץ, כי הגענו, היעד, הגעת ליעד, אז אתה לא ממשיך, אין מה להמשיך לעשות. אז זהו, שזה לא הייתה רק הליכה פיזית, אלא הוא אומר, תמשיכו לנוע, אל תהיו מקובעים. אפשר לקרוא לזה עזרת מסע, תרתי משמע, כן? עזרת מסעי כזאת. אל כאילו, אל תהיו עם ככל העמים, ויש בזה סכנה מאוד מאוד גדולה, אלא, וזה טקסט שהוא קצת קשה, ומצטערת שלא נסיים עם קובי והבית קפה שלו, אבל כן נסיים בטקסט הזה, זה טקסט קשה ששווה להקשיב לו, שאומר לנו הרב חרלאפ. הרב חרלאפ עומד מהרבנים של הדור המיוחד הזה, דור קיבוץ גלויות, הוא היה הרב של השכונה פה, של שערי חסד, הרב יעקב משה חרלאפ. יש לו ספר שנקרא מעייני הישועה. והוא כותב שם משהו נפלא, אנחנו עכשיו נראה את הטקסט הזה, והוא גם בדף המקורות. קיצרתי אותו, ניסיתי לקצר ולפשט, הוא עדיין קצת ארוך, אבל הוא שווה לדעתי הקשבה, כי הוא ממש, הוא מסביר לנו מה משה רוצה מאיתנו בתודעה הזאת של מסע שלא נגמר. זה דברים שקצת ככה הופכים את הראש. הוא אומר, דווקא בארץ ישראל אתם צריכים להמשיך את המסע. תראו מה הוא כותב לנו. ארץ ישראל צריכה לגלות תמיד דברים חדשים, ואורות נפלאים ומרוממים. שכן מצד פנימיותה של הארץ היא מתחדשת תמיד, ובכל רגע היא ארץ חדשה שלא הייתה עדיין. וההבדל שבין שעה לשעה הוא ממש ההבדל שבין ארץ ישראל לחוץ לארץ. וכאילו בשעה הקודמת לא היו עדיין בארץ ישראל, לעומת התחדשותה של הארץ בשעה זו. אנחנו נפגשנו כאן בערך לפני שעה, לכאורה אנחנו אז היינו בחול, לעומת מה שאנחנו עכשיו. כל שעה יש איזו התקדמות והתחדשות והתפתחות. כי תבואו אל הארץ, שבכל רגע ורגע נכנסים ובאים לארץ חדשה, שלא היו בה מעולם. ובהיות שהארץ עצמה היא במצב של התחדשות ועלייה תמידית, כן? זה מסע, מסע לא רק שהוא לא נגמר, אלא פה המקום להתחדש ולזוז, לכן, כיוון שהארץ מתחדשת, לכן גם כל השוכנים בתוכה הם במצב של הליכה והתחדשות, בבחינת קום והתהלך בארץ. ובכל רגע צריך כל אחד להרגיש כאילו רק אתה נולד מחדש, ולעומת העבר, הרי הוא כגר שנתגייר מחדש. שימו לב לדימויים, מגוי ליהודי, מחוץ לארץ, לארץ ישראל, אולי רק מי שמגיע מחול כמו הרב חרלאפ ועולה ועוד עולה ככה עם הרב קוק, יכול להבין את זה. ובכל רגע ורגע נכנסים ובאים לארץ חדשה, ולכן גם כל השוכנים בה הם במצב של הליכה והתחדשות. הוא כתב את הדברים האלה לדור שבא ועלה. דווקא במלאת 70 שנה למדינתנו האהובה, יש בדברים האלה יותר טעם ויותר רלוונטיות. לא נזכה, אני לא יודעת, אנחנו לא יודעת אם יש לנו הרב חרלאפים באולם, אבל לא יודעת אם נזכה להבין עד הסוף, אבל לדעת שזה קיים, לדעת שיש תפיסה כזאת, ושעל זה נאמר אלה מסעי, שהמסעות לא רק שלא מפסיקים, אלא להפך, המסע המרכזי שלנו הוא כאן, ואולי הוא קשור למה שדיברנו עליו, לאיזה דיבור יהיה כאן, וגם לאיזה תרבות תהיה כאן. מה שעשינו זה מסע בפרשת מטות מסעי, אבל זה ממש לקחת רק 3 נקודות. מי שרוצה להעמיק בפרשה, מלחמת מדיין ושלל עניינים, אפשר לעסוק בה בעוד הרבה דברים. אבל ראינו איך בעצם הפרשה נותנת לנו נקודות, קריאות, כיוון לקראת כניסה לארץ, ועל כל זה אנחנו אומרים, נגיד בשבת בבוקר בעזרת השם, חזק, חזק ונתחזק. תם ספר במדבר, תודה רבה רבה לכם, ואנחנו בשבוע הבא בעזרת השם, תודה. בהחלט. בשבוע הבא, תודה רבה לספר במדבר, בשבוע הבא גם ספר דברים וגם שאלו אותי בהחלט הרבה דיבורים, לקראת 9 באב, אז היו עמנו. עכשיו אביחי ודאי רוצה להדכן על תפילת ערבית, ואני אדכן שהספר שכל כך שאלתם עליו בשבוע שעבר, ספרו של הדר גולדין, ספר שלו על מסילת ישרים, נמכר כאן בקומה הראשונה לבקשתכם בשבוע שעבר. תודה, בשמחות.